הלכות ביציאת הפת וברכת המוציא בקיצור שבנאור סימן ממלא. הלחם גמור. מה זה לחם גמור? בדרך כלל היום אין לנו שאלה כאן מה שחיי אדם מדבר. אם מגדלים היום, השיטה לגדל תבואה עדיין זה בשדה, שדה פתוח. אין שאלת על הקמח ש... או חמשת המינים, זאת אומרת, תלך גמור זה בחמשת מיני דגן שמחים לפעלה ומוציא לך בקטע מזאת. אבל מה זה לכם גמור? בחיי אדם דן, אני לא ראיתי שיגדלו בעציצים את התבואה, זה לא, לא, זה עדיין לא משתלם לגדל במצב מנותק מהאדמה את החיטה. החיטה גדלה תמיד בשדה פתוח, ולכן זה תמיד נקרא, אין כאן שאלה. יש מי שרצה להגיד שאם יגדלו, זאת אומרת, לא, יש ככה, אם מגדלים את הגרעיני חיטה במים, רוצים לאכול אותם, זה בכלל לא, זה לא לחם, זה רק מקסימום שהכל, אני חושב, להיברך על זה, על נבטים של חיטה, אם ינביטו את החיטה וזה יגדל, כמו שעושים את זה היום באלפה-אלפה, יש כל מיני ירקות שעושים מזה נבטים, אתם בישיבה גם כן לפעמים נתנו לנו סוף הסלט נבטים. נבטים זה גרעינים שהביטו אותם במים. זה, על זה אני לא מדבר, זה לא לחם, זה לא כלום. אני מדבר פה... ואפילו לא גדניות? מה? גדניות זה... בדרך כלל אנחנו הולכים על זה יותר שהכל על הנבטים. גדניות במה? לא, מנביטים אותם במים. זאת אומרת, לבתים של... אז בגלל שזאת מים... מים של הגידולים של מצב מנותק, יש מחלוקת. מה מרחים הזה עם שהכל מרחים בזה אדמה. אז אני שומר אדמה, זה נוגע גם כן לנו במשנת השמיטה, מגדלים את הירקות, אבל זה אני לא נכנס עכשיו ככה. אז פה אני רוצה רק לדבר על זה, דבר שלא מצוי כל כך, אבל בכל זאת, חיי אדם מדבר על כך. אם מברכים על זה המוציא לחם מן הארץ, או מברכים על זה מזונות. כי זה לא, לא, אי אפשר להגיד את זה מוציא לחם מן הארץ, כי זה לא מן הארץ, מהציץ, הציץ זה לא נקרא הארץ. אני אקריא לכם פה את השאלה הזאת. כתב בחיי אדם, אם עשה לחם חיטים שקדלו בציץ שאינו נקו, אינו מברך המוציא אל הבורא מיני מזונות, כי זה לא נקרא ארץ. ציין לירושלמי קלעים פרק זין הלכה רב, מכל מקום מברך עליו לך את המזון. כי זה מזון. עיין במערל, נתיב העבודה, שיש הפרש בין אדמה ובין ארץ, כי אדמה נקראת גם אחר שניטש רגב מן הארץ, כמו עפר שנקרא עפר הארץ, אפילו לאחר שנתלש. אבל ארץ לא נקרא רק כל הארץ יחד, אשר כלל הארץ יש לה קיום. משמע זה כמו דברי חיי אדם, שזה לא ארץ, אי אפשר להגיד מוציא לחם מן הארץ. ובשדה חמת מפלפל בזה ירושלמי, והוכיח דלו בה, בזה ירושלמי משהו שמברך המוציא, וכן נדע להלכה, בגדתה וכתב ללחם שהוציא מציץ שלא נקור, מברר ברכת המזון וכן ברכת המוציא. וזה נוגע לנו גם לקשר לפרי אדמה, או יותר טוב לפרי אדמה. אם אנחנו אומרים שהמהר"ל אומר שדבר תלוש נקרא פרי אדמה, אז ודאי שהירקות, זה היה שאלה תמיד ב... הירקות של השמיטה, שהם גדלים אותם על מצעים מנותקים מן האדמה. איזה ברכה לברך עליהם, שהכל או פורי פרי אדמה. חזון יש לחיות פורי פרי אדמה, אבל כיוון שתבואה במציאות זה לא מצוי, שיגדלו אותם בעציצים. זה לא פרקטי. תבואה צריך שדות רחבים, זה לא משתלם לגדל בעציצים, זה לא כמו ירקות שקופים אותם בידיים וזה משתלם לגדל אותם בעציצים. לכן הנושא הזה אני גומר, לא אדבר עליו. אני אדבר יותר על לחם גמור, מה זה לחם? גם הבוקר שאלו אותי, יש מציאות מסוימות, משהו חדש, אני לא ראיתי אותו, שאלו אותי, אני ברך עליו המוציא, אני ברך עליו המזונות. כתוב על זה ברכתו ברכת המזונות. באו לשאול אותי, אמרתי להם, אולי אם הוא אוכל את זה בתור חטיף, עוד אפשר לברך על זה מזונות, אבל אם הוא אוכל את זה בתור סעודה, ודאי שהמוציא. אני אתן לכם כמה דוגמאות שהן לא פשוטות. למשל, מצה. מה זה מצה? אנחנו אשכנזים לא רגילים לאכול מצה אלא בתור סעודת קבע. אנחנו מברכים על זה בשופי המוציא לחם מן הארץ כל השנה כולה. הספרדים טוענים לא. ואני ראיתי גם בעיניים שלי, השכנים שלי היו ספרדים, היו אוכלים מצות בתור חטיב גם כן, לא רק בתור סעודה.
הם מברכים על זה כל השנה כולם מזונות, ובפסח הם מברכים על זה נוצרי. כי אז הם מחשבים את זה כלחם של סעודה. זה אחד הדוגמאות שכבר עוד פשוט. חלה מתוקה. מה זה? אנחנו אשכנזים טוענים, זה עשוי לסעודה, אנחנו מברכים על זה נוצרי. יש ספרדים שמפקפקים בזה, הם טוענים זה עוגה, זה לא לחם. אבל אנחנו מסתכלים למה המטרה נעשית. עוד השאלה, יש לנו שאלה לא פשוטה, זה המציאות של הצבא. מנות קרב, אם אתם מכירים מה זה מנות קרב, אני לא יודע אם ברוסיה היה לכם דבר כזה. מנות קרב, אתם יודעים מה זה מנות קרב? הייתם בצבא. יש ביסקוויטים מיוחדים, כשאתה לא מקבל מזון מהספקה, יש לך מזון, מנות קרב זה נקרא. זה ביסקוויטים יבשים, הם עשויים עם שמן, הרבה שמן. אתם מכירים את הביסקוויטים האלה? ברוסיה לא היה דבר כזה. ויש להם בתוך המנות קרב, יש כאלה מין ביסקוויטים שהם עם הרבה שמן. וזו השאלה אם מזונות או המוציא, כיוון שזה בדרך כלל נועד גם לסעודה. אותו דבר, יש לנו גם שאלה, זו שאלה לא מוכרעת ברור, אם האדם אוכל את זה סתם בתוך עטיף, איזה ברכה יעשה על זה, כיוון שזה גם נועד לסעודה. כלומר, את הביסקוויטים שמנות הקרב זה מציאות, ויש בזה הרבה שמן. אני חושב שהרבנות נדמה לי הורתה להם דרך לברך על זה המזונות, כי יש בזה הרבה שמן. אני מתלבט בזה בגלל שזה נועד גם לסעודה, ממש. זה גם כן אחד הנושאים שלא חד משמעיים. יש לנו קרייקרים, ביסקוויטים, כל אלה אנחנו רגילים, ופלים ודאי מברכים מזונות, אין שום שאלה, אפילו אם יאכל כשיהיו סעודה, כי זה לא צורה של לחם. הבצק הוא, שופכים את זה על טסים חמים, לוהטים, וזה נהיה ופלים. זה לא נקרא צורת לחם. אבל קרייקרים, יש כאלה שאוכלים אותם למסעודת קבע. זו השאלה כעת, כל הדברים הללו, זה לא פשוט כל כך. מה הם? זה מאוד גבולי. עוד יותר בעיה יש עם המזון במטוס. חלות מתוקות. אתם יודעים שבחתונות, בעזרת נשים, כי הן לא רוצות לצאת איתו לידיים, בגלל שזה לא נעים להם לצאת איתו לידיים, נותנים להם חלות מתוקות. והם טוענים שזה מזונות. או במטוס. נסעתם במטוס, קיבלתם ארוחת מהדרין. זוכרים מה שאכלתם במטוס? את הסעודה שאכלתם במטוס לא זוכרים. היה שם נחמניות מתוקות. יש מקומות, תלוי איפה אתה נסעת, באיזה חברה סיפקה לכם את המזון. אז זה בעיה חשובה מאוד, למה? אנחנו אשכנזים גורסים שהם אוכלים חלה מתוקה עם עוד דברים, זאת אומרת, חלות הקטנות האלה שעשויות בקוי אחד, יש את כל צריך לדעת אם זה עשוי באמת כמו פתקון של מזונות. אם הייתי אוכל רק את זה לבד, אז יכול להיות שבאמת אפשר לברך מזונות, אבל הבעיה היא, שאם אוכלים את זה יחד עם סעודה שלמה, אנחנו אשכנזים גורסים שזה נקרא סעודה שלמה וזה צריך המוציא לחם מן הארץ. ספרדים זה אצלם בעיה, הם סוברים כי יש בנמלא וכי יוסף אומר שלא לברך על זה, רק מזונות, עדיין מזונות. זה גם נוגע פה בישיבה, אם אתם אוכלים את ה... אני לא אוכל בדרך כלל את המילוי של הנקניק פרווה. אתם זוכרים, יודעים מה זה שם, זה כמו בורקס כזה, זה בצק, זה נקרא בצק עלים. אם אוכלים עם סעודה שלמה, עוגה, זו בעיה של המוציא לחם מן הארץ. כיוון שאתה סובר כבר עם ה... אז אתה אכלת לסלון, מה שאחר, אתה אוכל עוד דברים, זה מצטרף לאוכל. עכשיו אתה סובר בסך הכל גם מן הקמח, מהמוצר של הקמח. אתה לא, יטריות לא, יטריות זה לא, אני מה שאמרתי קמח זה לא מדויק. זאת אומרת, קמח אפוי, בצורה של עוגה או לחם. למשל, אם אדם אוכל עוגה בסעודה שלמה, הוא מברך המוציא לחם מן הארץ, נוטל ידיים, המוציא מברך ברכת המזון ולא על המחיה. כי זה סעודה, זה צריך לזכור את ההפרש בין לחם גמור, פה יש לי בעיה, המילה של לחם גמור. כי עוגה היא גם כן, זה מדין תורה, על פי דין התורה, אין הבדל בין לחם לעוגה.
רק חכמים הבדילו את זה, כי מדין תורה צריך לברך רק על אם אדם אוכל כמות לחם לסיבון. עד ששבע, אכלת ושבעת, אכל כמות של סיבון. בגמרא מדברת על שני קריטריונים, צורת הלחם ובצק. זאת אומרת, אם בצק נעשה... זה שאלה, בצק זה ראשונים, זה נוגע לנו לסופגניות של חנוכה, כי הבצק הוא בצק של לחם, והטיגון הוא טיגון, אין לזה אפייה. אז אנחנו רגילים לברך על זה מזונות העולם, אבל זה לא פשוט כל כך בגלל רבינותם, רבינותם אומר שאנחנו לפי הקמח. הקמח הוא קמח שראוי, זאת אומרת, הבצק הוא בצק של לחם. אלא אם כן שמים בתוך הבצק, אלה שרוצים אותו דבר בהם הפיצה. פיצה, לכאורה צריך לברך עליו ורוציא לחם מן הארץ. בצק רגיל של פיתה. יש כל מיני... פיצה, אני לא עובד מאפייה, אבל נראה לי שזה בצק אחר. לא, זה לא נכון. זה בצק. בצק רגיל של פיצה, אלא אם כן, בפיצה אורי. שזה של לחם? כן, בפיצה אורי שם בפנים חלב כדי שזה יהיה מזונות. זה מתוק כזה. לא משנה, קצת, המתיקות לא משנה את זה. תלוי כמה, זה לא ממש, אין שם הרבה מתיקות. קמח, קמח במים 50-50. זה בשק קלאסי ללך. הוא שם קילו קמח וקילו מים. זה לא בדיוק, במצות יש פחות מים. וככה נעשה לך. במצות יש הרבה פחות מים, זה לא 50% מים, פחות. בכל זאת זה מצב. יש לנו כל מיני נושאים שצריכים ליבון אותם. הפיצה זה בעייתי. באמריקה הם היו נוהגים כך לומר, שפיצה אחת זה מזונות, שלוש זה המוציא, שניים זה ספק. אני אומר שאפילו הראשון זה ספק, ולכן אמרו לי שפיצה אורי שם חלב בבצק במקום ה... או כדי שזה יהיה מזונות, אז הוא שם מים, במקום מים חלב, משהו כזה, או שלפחות שם כמות חלב כזאת שישפיע על זה. אז יש לנו ככה, בואו נראה מה שיש לנו. עכשיו יש לנו גם כן עם הקרוטן. הקרוטן מה זה? מה? קרוטן. קרוטן? קרוטן. זה הסנימים הקטנים האלה ששמים במרק. לכאורה זה גם כן בצק שלכם, והיה צריך להיות מזה המוציא. ראיתי בספר אחד שכותב מזונות, זה לא כל כך פשוט לי. אז בואו נסכם את כל הרשימה של הבעיות, מה שיש שם. חלה מתוקה, אנחנו אשכנזים ודאי מברכים המוציא. מצה, אנחנו מברכים המוציא, הספרדים רק בפסח מברכים המוציא. פיצה, באמריקה הם היו מברכים המזונות, כך אמרו לי האמריקאים. אנחנו בארץ לא מסכימים לזה, זה לא פשוט, אנחנו אומרים, צריך להסיף בזה, להפוך את הבצק. אם אתה אוכל סעודה עם עוגות, אז לנו אשכנזים זה לכאורה צריך לברך המוציא. אז כשאתה קונה פיצה, אתה צריך לשאול אותו אם יש בו בצק חלב, אם יש... איזה ברכה, אתה צריך לשאול אותו איזה ברכה פסקו לו להגיד על הפיצה שלו, איזה פיצה. אחר כך יש לך גם כן מלא וח, ויש לך כל מיני בצקים, יש לך בצק תימני, אני שכחתי את זה, אולי זה מלא וח. ספוגי כזה. זה העלים? ספוגי. ספוגי, אם זה העלים... זה תלוי כמה אתה אוכל, זה מזונות, בגלל שזה יש המון מרגרינה בפנים, בצק עלים. הבורקס גם כן, תלוי מה אתה מכניס בפנים. הבורקס מטפחי אדמה, רק בגלל הבצק עלים, אבל אם זה סמבוסה, זאת אומרת, בצק של לחם, ואתה שם בפנים חומוס, או דברים של סעודה, שולחן ערוך אומר לא לאכול את זה רק בתור הסעודה. לכן חשוב מאוד לדעת מה זה לחם גמור, זה לא חלק, בכלל לא חלק מה זה לחם גמור. מציאות מלוכות, היום אנחנו אוכלים את זה בשמחות. ביסקוויטים מלוכים, מציאות. או מציאות קטנות כאלה ששמים עליהם. זה? לא, זה... שמים עליהם, אתה אוכל את זה עם הרג, בחתונות, בקידושים של בית הכנסת.
יש ביסקוויט מתוק, זה ודאי מזונות, יש ביסקוויטים שהם לא מתוקים. לא קהל עגולים, הם מרובעים, הם לא ביסקוויט רגיל, רק הם מלוקים. גם לכאורה מלוקים על זה מזונות, כי זה נועד לחטיף ולא נועד לסעודה. אז זהו, עיקר הפרינציפ, שהעיקרון האשכנזי בעניין הזה זה איך, למה זה עשוי, זה עשוי לחטיף או עשוי לסעודה. וזה עיקר הנקודה הזאת, ולכן הרחמניות המתוקות שנותנים בחתונה, המוישה יצא נגד זה, המוישה פיינשטיין יצא נגד זה, אמר שזה ודאי שזה לחם, אוכלים את זה בתור סעודה. לכן אני כשקיבלתי ארוחת אוכל מאמריקה, אז לא היה כתוב את זה מזונות באמת. היה שם שם ביסקוויטים במקום חלות מתוקות. כשקיבלתי מן הארץ, היה חלה מתוקה כתוב את זה מזונות. אבל זה לא פשוט, זה לא מזונות, בגלל שאוכלים את זה יחד עם כל האורז והבשר שהיה שם. יש הבדל בין המנהגים של הספרדים לאשכנזים. בשלושה נקודות יש לנו נושא של הספרדים ואשכנזים. חלה מתוקה, מצה, והאכילה של עוגות בתור ליווי לסעודה. אשכנזים אוכלים, צריכים לברך ומוציא לחם מן הארץ בברכת המזון, כשזה בא בחלק מהסעודה עוגה, הספרדים לא מברכים ככה. ואחר כך הזכרנו את הפיצה, את הבורקס, יש בורקס מבצק עלים, זה מזונות, בגלל שהבצק הוא, אלא אם כן אוכלים אותו לסובה, לסבוע ממש. לכן אם אוכלים בורקס בשמחות, עם כל מיני דברים ביחד, ולא נוטים ידיים, זה מתחיל להיות בעיה. כל בשמחה שאתה לא נוטל ידיים, ואתה אוכל שם בורקס. מנה ראשונה נותנים בדרך כלל, תלוי, אם זה בלינצ'ס, זה ודאי שמזונות, או אם זה בלין קמח בדרך כלל, הבלינצ'ס. אבל אם זה בורקס, זה אפוי, אדם לא נותן ידיים ואוכל את זה יחד עם כל הסעודה, אז לפי האשכנזים לך רוצה לראות, לא מוציא לכם מן הארץ. לכן, כדי לצאת מכל הספקות, תמיד טוב לטול ידיים ולאכול לחם רגיל. לעניין הזה. אז זה מה שדיברנו כאן, הלחם גמור, כשהוא מחמש את דגם בכלל המוציא הרב וכתם, מה יש לנו עוד? ביגלך. ביגלם. הבייגל, יש ככה, הבייגל הקטן, היבש, אנחנו מוכרים על זה מזלות, בייגל מלוח. אבל יש בייגל מתוק, רך, זה צריך לך לברך המוציא לך מן הארץ. אלה הלחמים שאני מכיר בארץ. יש לנו פיטה, יש לנו חלה, יש לנו צנימים ויש לנו לחם. כל סוגי הלחם זה מוציא, כל סוגי הצנימים זה מוציא. חוץ מהקרוטן, שאני לא יודע למה, קראתי את זה שהם טוענים שזה עשוי קצת, לא בדיוק בצורה של לחם, לברך על המזונות, על הקרוטנים. בדרך כלל אנחנו אוכלים אותו יחד עם המרק, לא אוכלים את הקרוטן כשלעצמו. אבל מי שרוצה לחלוט... אז זה תפל? תלוי, זה כבר שאנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה של עיקר ותפל, תלוי מתי. אם הקרוטן בא רק להתאים את המרק, אז הוא תפל למרק. אם אני רוצה את המרק בשביל הקרוטן, אז אני צריך את הברכה של הקרוטן. אבל תלוי, אם אני אכניס אותו במים רותחים, בחלב רותח, בכלי ראשון, זה הופך להיות מזונות. בגלל אחרי שזה מבושל. אז נושא חשוב שאנחנו צריכים ללמוד את כל הפרטים מאוד. בעזרת השם בהמשך, השם יעזור, שנלמד את כל הפרטים, נתחכם יותר. אז זו הקדמה להשם לחם, תזכרו, ביסקוויטים, עוגות רגילים, כל אלה זה נקרא לחם מדין תורה, לא ופלים. הופלים ולא מה שהתימנים, יש להם... בצק אוורירי כזה, אני לא יודע אם אתה מכיר, אז שכחתי את השם שלו. אתם מכירים את הבצק התימני? מה שאני מכיר בתוך התימני זה בצק עלים.
לא, זה מלא לא שאני, לא שאני מבין כדור. לא, לא, יש עוד מצג, יש כזה עגול שמתגנים אותו כנראה במחוות הוא אוורירי, הוא מלא חורים. כן. הם טוענים שהם הולכים על זה מזונות. הלכתי פה לתימנים לשאול אותם מה המנהג שלהם על זה. הם בכל זה מזונות. אפילו אם השאלה שלי ככה, אם... שזה חטיף כזה, שזה לא... זה לא בצורה של איך ממש, זה מלא, זה אוורירי כזה. שכחתי את השם שלו, זה בדרך כלל מלא לבן. הוא לא אפוי בצורה של כמעט לחם שקובע את הסלחום. כאלה, אבין כאלה. יש... בכל פנים, בכל הספקות האלה, הכי טוב זה... ליטול ידיים על לחם, חתיכה פרוסת לחם ולאכול את זה יחד עם הלחם, זה הכי טוב. אז זה מה שדיברנו כעת על לחם גמור, זה מה שיש לנו לומר. עכשיו, נתחיל להיכנס פרטים. אחרי נטילת הידיים, יש להיזהר שלא להפסיק בין נטילת ידיים למוציא. לכתחילה גם לא, אבל בשבת זה בעיה. למה בשבת זה בעיה? שבת, אנחנו מחכים, כשאדם אוכל ביום חול, הוא לא מחכה לאף אחד, נוטל ידיים, הולך ומתיישב, אוכל את הלחם שלו, שם לא מפסיקים. אבל בשבת, שרוצים להוציא ללחם משנה את כל הנוכחים, אז מחכים עד שהם באים. ואז יש הפסקה גדולה. כתוב פה, יש להיזהר, זאת אומרת, זה לא בדיעבד, זה לא מחייב עוד פעם ברכה. אבל כתוב, נזהר לו להפסיק בנטילת ידיים למוציא, אבל מותר לענות אמן על איזה ברכה שהוא שומע. יש כאלה שאומרים תפילה בנטילת ידיים, תפילה למזונות מזמור לדברים. אומרים את התפילה, יש את התפילה למזון. שמואל לא ירסר. לא דוד השבוע אלא יצר ישום, ומזה אני שם שבוע אומר, לא נגיד את זה, אלא לומר את זה אחרי שאדם כבר עשה את הברכה, ואז הוא אמר את המזמור. מותר לענות אמן על איזה ברכה שהוא שומע, שמיעה, כדי לוך 22 אמה, זה 11 שניות בכסף הכל, ומבית לבית, אפילו ללוך מעט, וכן אם דיבר מה שאינו צורכי הסדה, מקרה הפסק, ובדעבד, אם הפסיק להגיד. משהו שהוא נוטל ידיים במקום אחר והוא אוכל במקום השני? כן, בצבא זה ככה זה. החדר אוכל, הברזים נמצאים בחוץ. בדרך כלל, כמעט כל הבסיסים שהייתי, החדר אוכל הוא מנותק מהברזים. הברזים נמצאים צמודים לקיר של החדר אוכל, ואתה צריך נוטל ידיים בחוץ ואתה נכנס פנימה. זה נוגע מאוד בשבת, אחרי שעשית קידוש אתה יוצא החוצה, זה בעיה. אחרי אני עושה, כשאני בצבא אני עושה קידוש קודם. ותילת ידיים קודם, ואחר כך אני עושה את הקידוש. כדי שלא יצא החוצה. זה בעיה כבר. אם זה נקרא הפסק. אז מה, זה הפסק? כי הוא אומר קידוש? הקידוש, בהלך אשכנזי, ברמו, היה מנהג אשכנזי, עדיין זה נוהג אצל קהילות מסוימות בגרמניה, פרנקפורט, שהם נותנים ידיים לפני האוכל. והקידוש נעשה בין נטילת ידיים לבין המוציא. נותן ידיים, אומר קידוש? ועושה המוציא מיד. ואחר כך מוציא. אז הוא סומך על נטילת ידיים שהוא עשה מקודם. כן. זה הרמו אומר שכך צריך לנהוג, אנחנו לא נוהגים ככה, אנחנו נוהגים כמו שכולם נוהגים. נטול ידיים אחרי הקידוש. אבל יש קבוצה שעושה, ולכן בצבא, בגלל נטילת ידיים בחוץ, כשאני עושה קידוש בצבא, אני משתדל לומר להם, תמיד אני עושה ככה, אני אומר להם, רבותיי, אנחנו נוטים ידיים קודם ואני עושה את הקידוש אחר כך, ומי אנחנו עושים. עם ברכה? כמו, כמו נטילת ידיים רגילה. ושהייה כדי לוך הבית אמה, או מבית לבית אפילו ילך מעט, לכן אם דיבר מה שאינו לצורך הסעודה מקרה הפסק.
ובדעבד הוא מפסיק לטבעם. בבד שלא עשה איזה מעשים בינתיים השופטים בדברים שאז יסך הדעת, ועצר מפילה שנית. זה בקשר להפסקה. אז אמרתי, בשבת אין לי ברירה, אני תמיד יש לי הפסקה גדולה. אני משתדל ליטול ידיים, לא בדיוק הראשון, כי אם אני אתן הראשון אז ההפסקה היא מאוד גדולה, אבל בכל זאת, האחרים גם כן יש להם הפסקה. אפילו אם אני אגיד, הילדים שלי ניטלו ידיים קוד לפניי, ואני ניטל ידיים באחרונה, טוב, לי אין הפסק, אבל להם יש הפסק. הם מחכים לי עד שאני אעשה את המוציא. זה נקרא הפסק? זה שהם מחכים, זה נקרא הפסק? פה כתוב לא להפסיק שהייה כדי לוחם, ואתה מה, זה 11 שניות, יש הרבה יותר מ-11 שניות הפסקה. גם כל שבת, כשאתם נמצאים, תראו כמה הפסקים גדול. חצי דקה לפחות. כולה דקה שתיים, עד שנותנים ידיים כולם. תלוי כמה מסובים עם בשולחן. אבל פה זה הפסקה כי אין ברירה. אתה לא יכול לעשות את המוציא הזה, אין לך ברירה, כי כאן רוצים את הדחמישנה. כמו שאני טוען, שזה נקרא בדיעבד. אין לי, כאילו אין לך ברירה. זה נקרא אין ברירה, זאת אומרת, זה לא אונס ממש, אפשר לחלק לכל אחד לחם משני לבד. שכל אחד יעשה את זה בשמחות, כל אחד יש לו את הלחמניה שלו על השולחן. אז כל אחד יברך, אבל לא יחכה לחתן שיעשה את המוציא על החלה הגדולה. אבל יש לו בעיה עם לחם משני, אז לוקחים שני לחמניות אחד ליד השני, וביחד לוקחים שניים, וככה מברכים. להם אין בעיה, בשמחות אין בעיה. אם אתה יכול לקחת את החלה שלך עם החלה שעל ידך ולצרף אותם ביחד, אז אתה עושה מיד המוציא. ואת לא תחכות לחתן, או לבעל הסעודה שעושה על החלה הגדולה את המוציא. אימן, בוצע בפת במקום המבחר שלו, מפני כבוד הברכה. לחתוך את הלחם, ראשית כל, לא, יש, אם יש לך, יש לנו היום קצת בעיה. היום אתה קונה כבר לחם פרוס, אתה לא פורס אותו. היום יותר נפוץ הלחם הפרוס מהלחם השלם. יש חנויות שלא מביאות את הלחם השלם, כי זה, לא, הם רוצים להרוויח יותר. מזמן לא ראיתי הלחם השלם. יש חנויות שלא מביאות. מזמן לא ראיתי. חלות שלמות יש לך בגלל הלחם משני. תלוי באיזה אזור אתה נמצא. למשל בצבא יש לי בעיה. אין חלות שלמות כמעט, על השולחן הכל חלות כוסות. הם נותנים לבעל המקדש שני חלות כדי שיהיה ללחם משני. יש גם חלות, לפחות באזור של נחל חרדי, יש לך שני חלות למקדש. אבל על כל השולחנות יש לך את החלה הכוסה. אז ההלכות האלה משתנות מאוד היום. השאלה אם יש עדיפות, עדיפות היא על הפרוסה הגדולה יותר. בלחם פרוס יש עדיפות בחלק הפרוסה היותר גדולה. יש מצווה של גדול לברך על כמה שיותר חשוב, אז גדול היא גם נקרא יותר חשוב מקטן. אז יש לך פרוסות קטנות, פרוסות דלות, זה כל מה שאתה יכול לעשות בלחם פרוס. אבל כשהלחם הוא שלם, או החלה, פעם, אני אגיד לכם, אני לא יודע, אולי אתם זוכרים, אולי ברוסיה אתם זוכרים, הלחם היה מתפוצץ, אתם זוכרים את הלחם? השלם. מתפוצץ. היום למדו לשים חום כזה שכל הלחם נשאר שלם. שם היה מתפוצץ תמיד. במקום אחד הבצק, הקליפה הייתה מתפשרת יותר מהר, ולכן היה מתפוצץ באיזה פינה. תמיד היה קצת בצק בולט. זה הלחם של פעם, אני לא יודע אם היום אתם רואים את זה, אם ברוסיה זה כבר גם כמו במערב, שלמדנו לאפות את זה שלם, שזה אין את ההתפוצצות הזאת. בברכה אנחנו, את המקום שהתפוצץ, אנחנו לא מברכים שם, זה פחות חשוב. אנחנו מברכים במקום השלם של הלחם. חיתוך, פותחים את המקום, במקום השלם שם. אבל היה לנו ספק איפה מתבשל קודם, החלק התחתון או החלק העליון.
אז הגמרא אומרת לחתוך במקום של הנפח הראשון. אנחנו לא יודעים אז אנחנו חותכים במקום לא למעלה ולא למטה, אנחנו חותכים מהצד כדי שזה יהיה חיתוך גם למעלה וגם למטה בסופו של דבר. זאת אומרת, לא בחלק שהיום, גם זה אמרתי לכם שזה כבר, אני לא מכיר את זה, רק מפעם אני זוכר שלך והם מתפוצץ לנו. היום לא, היום התלמדו, התנורים עשויים בצורה כזאת שזה לא מתפוצץ. אז אנחנו חותכים, לכאורה היה צריך אולי למעלה, כי זה היה הרבה יותר מכובד. לדעתי היום אפשר, גם היום יש משהו שהשתנה. אני לא יודע אם אתם זוכרים את הלחם של פעם. הלחם של פעם, למטה היה קמח, אתם זוכרים את זה? כדי שזה לא ידבק. היום זה כבר לא נדבק, זה כבר עשוי בצורה שאני לא יודע איך זה עשוי. לא, אתה לא מרגיש את הקמח למטה. כשהיה קמח למטה, היה לי ברור שהחלק העליון אפשר לברך, ולא, מה שכתוב בהלכה שאנחנו לא יודעים איפה מתפשר קודם, בגלל זה אנחנו הולכים מן הצד. היה נראה לי דווקא שהחלק העליון זה היה יפה, וזה היה... היום באמת קשה לי כבר להחליט כל כך, אבל אף על פי כן, החלק העליון נראה יותר מכובד. ולכן ההלכה הזאת שאומרת לחתוך מהצד, כי אתה לא יודע איזה חלק יותר מכובד, העליון או התחתון, עדיין לא מספיק ברור לי. אני חושב שהחלק העליון הרבה יותר יפה, לדעתי היה צריך לחתוך שמה, מהחלק העליון. אבל כך כתוב בהלכה שאנחנו נחליט מהצד, כי אנחנו לא יכולנו להחליט מה יותר מכובד. אני חושב שאפשר למדוד את זה, זה לא סיפור. אני אומר שאני... זה סיפור מהסיפור. כן, אני נראה ככה פשוט שזה החלק העליון הרבה יותר מכובד. תסתכלו על הלחם, אפילו... אסתטי. אם אפשר להקליט את זה אסתטי, אז מה טוב? לכן אני חושב שהיום ברור שאסתטי החלק העליון יותר מכובד. בכל זאת אנחנו לא עושים ככה. המובחר הוא מקום הקשה, ששם נפה היטב, הוא המקום שכנגד המתבקע. הוא עוד מדבר על הלחם המתבקע, זה היה בזמנו, כמו שהיה בילדותי, כל הלחם היה מתבקע. כי במקום שמתחיל לאפות, נדחק העיסה עד שמתבקע בצד שכנגדו. אני מתפוצץ על זה? מה? מתפוצץ על זה, זה משהו כאלה מתפוצץ. הר זקן שקשה לו לאכול פת קשה, הפוך, הוא יפצע במקום הרך. יש לי שאלה גם, עוד שאלה. יש לך שתי לחמים. אנחנו הולכים על ענקי יותר. היום שאנחנו, לחם מלא נחשב לבריא יותר, על איזה לחם תברך? יש לך שני מיני לחם. יש לך גם לחם שחור. לחם שחור זה ראש מהשיפון, לא מחיטה. אנחנו אומרים שחיטה יותר חשובה, וחיטה לבנה יותר חשובה. אז יש היום שתי לחמים שמעוררים בלי ספק. גם כן, נגיד ככה, לחם מתוק ולחם רגיל. זאת אומרת, חלה מתוקה וחלה רגילה. החלה שהיא עשויה עם תבלינים, בוודאי שהיא יותר חשובה, זה מרחים, אם יש לך שתי חלות. אבל בלחם מלא, בלחם לא מלא, אם אתה מעדיף תמיד לחם מלא, בגלל בריאות, לכאורה היה צריך לברך דווקא על הלחם המלא, ולא על הלחם הלבן היה... מבחינת אנשים רגילים שלא מקפידים על הבריאות, הלחם הרגיל יותר טעים להם. הוא יותר טעים, הלבן יותר טעים, אין ספק שהוא יותר טעים. כן, אבל... יותר טוב, מטעני בריאות. אבל אצלו זה... מחריפים את זה במשך. אדם משלם הרבה יותר על הלחם המלא היום. נכון. אז זה נראה שאצלו יותר זה חשוב. לכן אני חושב שמי שמקפיד על לחם מלא ויש לו שני סוגי לחמים לפניו לברך, הוא יאכל משניהם. פשוט מאוד, הוא מוכרח לגמור גם את הלחם הלא מלא. אם הוא אוכל רק לחם אחד, לחם מלא, אז ודאי שמרח הקלה, והלחם השני לא מעניין. אם הוא אוכל עם שני הלחמים, בכל זאת אני חושב שיש עדיפות ללחם המלא, כיוון שאצלו זה הרבה יותר חשוב. וכנ"ל עם חלה מתוקה וחלה רגילה, שוודאי שצריך לברך על החלה מתוקה ולא על החלה רגילה. אפילו אם החלה הרגילה היא גדולה יותר.
ומיות, כי אין להפסיק בשהיית החיתור בין ברכת המוציא לאכילה, על כן, מה אנחנו עושים? חותך מעט סביב הפת, כאין טבעת, כי בעניין שאם יוחז בפרוסה יעלה כל הכיכר עמו, לא לחתוך יותר מדי, אלא אם הוא תופס בחלק הקטן, הכיכר עדיין מחובר, שאם לא כן זה כבר נחשב כפרוסה. ואנחנו צריכים שיברר ברכת המוציא בעוד שהפת שלם. ינחן המחוברת לפת ויברר ברכת המוציא, ואחר שסיים הברכה היא הפרידנה, למה? כדי שתכלה הברכה בעוד שהפת שלם. וכן, אם פוצע מכיכר שאינו שלם, לא יחתוך לגמרי קודם הברכה. למה? כדי שתהיה בשעת הברכה יותר גדול, על שהפת תהיה יותר גדולה בשעת הברכה. ובשבת לא יחתוך כלל בכיכר עד אחר הברכה, כדי שיהיו הכיכרות שלמים ממש, וגם בחול, מעוגה דקה, פיתה, או מצה בכלל, יברך קודם הפציעה, כיוון שאין שיעות בשבילה. טוב, ראיתי בו איזה בית שלוקחים מצה, בשבת לוקחים מצה, פרוסה ולחם. הסיבה היא בגלל שיטת הגאון מבינה. שיטת הגאון מבינה שצריך שני לחמים לפרוס, לחתוך שניים בשבת. זה נקרא לחם משנה, לא רק להחזיק שני לחמים. העולם רגיל לפסוק ששני לחמים מספיק להחזיק שניים ולחתוך אחד. הגאון מבינה אומר שצריך לחתוך שניים, לכן מצרפים מצה שתחתוך שניים. או לחמניה, או מצרפים לחמניה קטנה, במיוחד שופעים בבית. מאפי בית. גם פה יש שאלה, אם יש מאפי בית, השאלה מה יותר טעים לבני אדם. אם המאפי בית יותר טעים, צריך לברך על המאפי בית. אם המאפייה, שזה, יש להם ניסיון לעשות משהו יותר טעים, הרבה פעמים המאפי בית פחות טעים מהמאפייה. הלחמים של שבת, המיוחדות של המאפיות, לפעמים יותר טעימות. זה פת ישראל. לא שכולם ישראל, אני מדבר בארץ, אנחנו אומרים, ברוך השם הכל עכשיו כפת ישראל. השאלה, על איזה לחם יעשה את הברכות? לא. יש חשוב יותר ויש טעים יותר. לא. יש מושג חשוב יותר ויש מושג... חביב, זה השאלה. חביב. חביב זה טעים יותר, זה דרך כלל נקרא חביב. יש כלל שנקרא מסוס חג, ברכה מבוררת, שבעת המינים, שלם, חביב, גדול. זה הסדרות העדיפויות? עדיפויות שלם? מסוס חג, יש גם נקי. נקי זה בגדר, בדרך כלל נכנס בתוך החביב. אז אם הלחם הזה הוא יותר חביב עוד בגלל ש... שאשתו הופעה אותו, שאימא שלו הופעה אותו, יכול להיות שזה נכנס לעניין של... אני כבר לא יודע, אם אתה מכניס חביב מסוג כזה, אני לא יודע להגיד לך, זה דבר חדש על מה שאתה שואל, כי בהלכה לא מוזכר דבר כזה שחביב... חביבות זה לא רק טעם, חביבות זה גם... בדרך כלל החביב זה הכוונה בגלל הטעם, בהלכה אנחנו מתייחסים לחביב בגלל הטעם. מה שאתה אומר חביב בגלל שהוא קיבל זה מתנה ממישהו חביב עליו, קיבל זה מאימא. זה חביב מסוג חדש, אני לא יודע, זה דבר חדש שאני צריך להתייחס אליו. אין לי כרגע כלי להתייחס אל השאלה שלך, זו שאלה חשובה מה ששאלת. אם יש לו חביבות, לא אובייקטיבית. חביבות סובייקטיבית. בדרך כלל אנחנו מדברים על חביבות אובייקטיבית, טעים יותר, או רגיל לאהוב את הלחם הראוי יותר. כשאתה מדבר כאן על חביבות סובייקטיבית, זו שאלה מעניינת, האם יש כאן מקום להעדיף את החביבות הזאת? יכול להיות שכן, כי סוף סוף זה יותר חביב עליו.